גם התותחנים מלונדון עושים את הטור שלהם באסיה, אחר באחת וחצי שידור השיר בספורט אחת וגם בספורט אחת HD. לא קלה שם במשחקים באסיה. וואו, 2-2, איזה יופי של שער, פנטסטי, פנטסטי. דני עמוס עומד קצת לפני קו השער ולא יכול למנוע את הכיבוש הזה של השחקן הפורטוגלי קיאדו. אתה רוצה שנחזור לדבר על ה-70%? אז השער הזה הוא שער בשפתו של דני עמוס. העמידה שלו לא טובה, התגובה שלו לא מספיק טובה. זה היה כדור מדויק, אבל לא מספיק חזק. הוא היה צריך להגיע לכדור הזה. שוב.